תשחררו אותה, אתם שמעתם? תבואו לקחת אותה. גינוסר 7, קומה 5. רגע, רגע. מה? גינוסר מה? 7. קומה 5? קומה 5. יש קוד כניסה לבניין? כן. אנחנו נאמר, אתה רציני אותי? לא, צודק לגמרי. לא, אי אפשר לעבוד ככה. טעות שלי. תאמר הקוד. עושים מה הקוד. 3-5-8-0. טוב, אז היום ב-8? בסדר גמור. נתראה. לא אתה תנתק. לא אתה תנתק.